בשנה, שנתיים האחרונות אני עובד עם חברה בשם בוקסי, אני ה-CTO של החברה. נדבר קצת על XBMC, קצת על בוקסי, על החיבור בין מוצר שהוא אופן סורס והפך בעצם לחברה מסחרית. אז נתחיל ככה בהסבר כללי, מי שלא מכיר את XBMC, מוצר שהתחלנו את הפיתוח שלו בשנת 2003, על קופסאות האקסבוקס השחורות שלא רואים אותו כל כך, אבל יש פה איזו קופסת אקסבוקס שחורה ברקע, הדור הראשון שהיה אפשר בעצם לפרוץ אותו ולפתח באמצעות כלים של מייקרוסופט שדלפו איכשהו לרשת לפתח אפליקציות. פיתחנו מוצר שהרבה אנשים בזכותו בעצם קנו את האקסבוקס. אגב, מי שרוצה עד היום מידיה סנטר הכי זול, פשוט הולך חנות בארצות הברית, קונה ב-$50 אקסבוקס ישן ומתקין עליו XBMC. מוצר, התחלנו אותו מראש בתור מוצר GPL, GPL version 2, מי שממש מתעניין. והמטרה הייתה שיהיה איזה פתרון לסלון לניגון מוזיקה, וידאו כמובן ותמונות, ושיהיה פתרון אופן סורס שהקומיוניטי בעצם ייקח וידחוף אותו. בשנת 2007 אני התחלתי בעצם לעשות למוצר פורטינג, אחרי שבעצם אני חושב שהבנו שהאיקסבוקס מת, האיקסבוקס הישן, והאיקסבוקס החדש לא פרוץ ולא ייפרץ נראה לי גם. החלטתי לקחת ולעשות את המאמץ שאז נראה כאילו בלתי אפשרי ולהסב אותו ללינוקס, להעביר אותו בעצם מדירקט 3D של האיקסבוקס הישן ל-OpenGL וכל הדברים האחרים שבעצם היו שם פרופרייטרי של מייקרוסופט, להעביר אותם הכל לסביבה של גנו. בעצם מ-2007 סיימנו פורטינג שלו ללינוקס ולמק, שזה די מספיק קרוב ללינוקס, ואחר כך נעשה מאמץ פורטינג ל-Windows, זכה בפרסים. היום אני נמצא בפרויקט, אני תורם קוד במידה כזו או אחרת דרך בוקסי, ואני נמצא בבורד של העמותה, של הפאונדיישן של XBMC. אז ככה, אני אעשה סקירה טכנית נורא זריזה, כי זה עושה הרבה דברים שהם נורא אובייס למי שמתעסק, מכיר קצת מידיה סנטרס, מנגן פורמטים אינסופיים, מי שייתן לו קבצי אודיו של נינטנדו משנות ה-80, הוא כנראה גם ידע לנגן אותם. כל קודק ופורמט שקיים באינטרנט או על פני כדור הארץ שהוא בלי DRM אנחנו מנגנים. גפלס עם יציאה דיגיטלית, תכני מוזיקה מהאינטרנט כמובן, Last FM, Shoutcast, מיקסדאונים, ויזואליזיישן, כל הדברים. וידאו אותו דבר, כל הקונטיינרים שכולכם מכירים, AVI, MKV, FLV, וכל הקודקים שנמצאים בפנים, MPEG 1, MPEG 2, H.264, HD, לא HD. משתמשים חזק מאוד בספרייה מוכרת שנקראת FFmpeg לצורך זה, תורמים קוד ל-FFmpeg, תומכים בכתוביות, כמובן בעברית, MDRM, שמצד אחד טוב, מצד שני זה קצת מגביל חלק מהתכנים שאפשר לראות, אם קונים תכנים בכסף. יש שם הרבה פתרונות טכנולוגיים מאוד מעניינים. יש לי כאן קופסה, מי שרוצה רק לבוא לראות, קופסה שקיבלתי מ-NVIDIA, זה הרפרנס דיזיין, קופסה שכבר מתחילה עם אחר, שהוא בתור Acer, שיש בפנים מעבד של אטום עם כרטיס מסך של NVIDIA, זה מריץ לינוקס ומנגן HD, 1080p, עם XBMC, על ידי טריקים שבעצם הדרייברים של NVIDIA בשילוב עם זה שאנחנו עובדים OpenGL, ועושים הרבה פעולות על ה-GPU, כמו הסקיילינג למשל, והמרה של ה-Color Space. אז זה הפתרון, זאת אומרת, זה הכיוון שהולכים אליו, קופסאות קטנות, זולות, $300 לקופסה היותר יקרה שלהם. נושא image viewing, אין מה לדבר, די ברור. ופיצ'רים רבים אחרים של ניגון קבצים ישירות מתוך RAR, ואם הורדתם שני CDs, אז הוא מנגן אותם ברצף. המון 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 פיצ'רים, המון קוד. תכף אני אעשה איזה דמו קצר של XBMC. יש סקינינג אנג'ן מאוד מאוד חזק שבעצם מאפשר באמצעות כתיבת XML'ים ועל ידי מתן אסטים גרפיים לבנות אפליקציה שהיא נראית שונה לחלוטין מאיך שתכננו אותה במקור. כמה סקרינשוטים שלא רואים אותם בכלל. אולם אפשר לחבות את האור עכשיו? anyone? יש פה כמה כפתורים on
כן, אז כמו שאמרתי, קופסאות, יש קופסאות נחמדות מאוד בשוק היום. יש את המקמיני, שזה מה שיש לי אישית בבית, יש את המיני PC, שזה PC לכל דבר, והקופסה העליונה זה ה-NVIDIA בגרסה השחורה שלה, שבעצם מדברים על עלויות נמוכות יחסית לקופסה. בעצם התוכנה כמובן רצה על כל PC, כל PC עם כרטיס גרפי יחסית מודרני. אז לפני שאנחנו עוברים לבוקסי, נעשה אולי איזה דמו קצר. אני מתנצל מראש שאני מדגים את הכל על Mac ולא על לינוקס, אבל זה נראה אחד לאחד. מי שניסה להריץ לינוקס על מקבוק יודע כמה שזה לא נעים. אז זה הסקינה הדיפולטיבי בעצם שמגיע, נקרא Project Mayhem 3. אז כמובן יודע לנגן את כל הפורמטים שהייתם מצפים שהוא ידע לנגן, למשל חזרה לעתיד, 720p HD. נעשה עוד כמה הדגמות. כמובן יש את הווידאו, יש את הצד המוזיקלי. יש כמובן תמונות, יש מזג אוויר. תכף נתחבר לאינטרנט, כרגע אין לי פה אינטרנט ונדגים את זה, אבל מבחינת יכולות מאוד, מאוד גדולות של אפשרות של לאנדקס מוזיקה ולאנדקס שירים מכל מיני אתרים. למשל, אם יש לי תוכן אמריקאי, הוא הולך ל-NVP, ואם יש לי תוכן ישראלי, אז הוא הולך לסרטים נטייל או אחד מהם. הושקע המון המון מאמץ, אני יכול להדגים ככה איך זה בעצם נראה. אני יכול לראות, יש פה אינסוף סטינגס פחות או יותר, כמו שרובנו אוהבים. אם למשל אני יכול להחליף סקין, עברתי לסקין של מידיאסטרים, והאפליקציה נראית שונה לחלוטין. בעצם אין שום קשר לאיך שנראתה קודם. בעצם והקומיוניטי תורם גם סקינים, גם קוד, שאנשים, יש משהו פה עכשיו באופן פעיל 20 מפתחים מכל העולם. אנחנו נפגשים אחת לשנה וזה דבקון שמדברים על דברים חדשים שמגניבים לעשות שנה הבאה. מאוד ממליץ כל מי שרוצה מידיה סנטר לסלון. כמובן זה המלצה מספר אחת או שתיים אחרי שנדבר על בוקסי. יש ממשק בעברית? יש ממשק בעברית, יש כתוביות. טוב, לא משנה כרגע, אבל יש ממשק בעברית, יש כתוביות בעברית. בוקסי הוקמה בשנת 2007. בעצם יחד עם הפורטינג ללינוקס ולמק התחלנו לקמנו את בוקסי, שבעצם המטרה הייתה לתת חוויה הכי טובה לניתום אפילו לדיאטות, להעביר בעצם את זה משוק של אנשים שהם הארדקור, להעביר את זה לשוק של למיינסטרים. זה אומר לקצץ המון סטינג, לעשות את הממשק הרבה יותר נגיש ונוח. אנחנו אוהבים להשתמש באנלוגיה של פיירפוקס מוזילה, בעצם לקחת את XBMC, להפוך אותו למוצר מסחרי, וכמובן יש היום בגבולות הגזרה של GPL, שאנחנו את כל הקוד שנתרם ונכתב כמובן הוא אופן סורס. החברה קיימת שנתיים, החברה מאוד מצליחה, אני לא יודע אם שמעתם או לא שמעתם, יש לנו קרבות קשים עם תעשיית הקולנוע האמריקאית, תעשיית הטלוויזיה, האמריקאית, על מה זה אומר בעצם שיש אתר אינטרנט, האם אפשר להציג אותו על מסך טלוויזיה, כי יש אתרים שאומרים לא, אתר אינטרנט אסור להציג אותו על מסך טלוויזיה, מותר רק להציג אותו על מסך מחשב. נשמע מצחיק, אני יודע. אנחנו עושים כשהמסך טלוויזיה הוא גם מסך המחשב. אז אני אעבור ככה, מה שהשינויים הגדולים מעבר למה שאמרתי בבוקסים,
שני מודלים שאמרתי מעבר ל-XBMC, ככה ב-highlights, זה social, בעצם זה רשת חברתית שאפשר לקבל המלצות מחברים אחרים ומאנשים אחרים שחברים שלך. אני חושב שזו הצורה הכי טובה לדיסקאברי של תוכן היום באינטרנט, בעצם לשמוע לקבל המלצות מהחבר'ה. יש יותר מדי תוכן באינטרנט היום. וכמובן אפשרות לפתח אפליקציות לפלטפורמה, שתכף נראה את זה. ועשינו עבודה מאוד מסובכת של בעצם לחבר מוזילה פנימה, ואז בעצם אפשר להציג תוכן אינטרנטי בלי שצריכים לשנות כלום בפרק. אנחנו יודעים לקחת עדף HTML, לרנדר רק את החלק של הפלש, למתוח אותו לכל גודל המסך, ואז בעצם אפשר לראות את, את הסרטי וידאו בפול סקרין מהקורסה בסלון. אני אעשה ככה בדקה, שלוש דקות שנותרו לי, אני צריך להתחבר לאינטרנט. אני מחובר לאינטרנט. כן. אז בעצם הדף הראשי של בוקסי הוא נראה קצת שונה מאפליקציות אחרות. אני רואה בעצם המלצות שהמליצו לי חברים, עזיז המליץ לי על איזה TED Talk, ובריין המליץ לי על איזה Good Game. בעצם אני יכול להיכנס, וזה מכוון של חברים, שאני כנראה מאמין וסומך על הטעם שלהם בתוכן. מעבר לזה עשינו עבודה מאוד מקיפה בבניית אפליקציות. יש משהו כמו 200 אפליקציות שפותחו על ידי הקהילה, על ידי המשתמשים שלנו לבוקסי. אני יכול ככה רק לתת דוגמאות. למשל, נבנה ממשק שמאפשר לראות את כל התכנים של האוקאסט, שזה אתר בעיניי מאוד מוצלח לוידאוים. אז ככה בעצם ביוזר אינטרפייס שהוא מאוד מותאם לטלוויזיה. יש לנו אפליקציות שמאפשרות לראות את כל התכנים שיש, את הטופ וידאוס שיש בדיג. בעצם בנינו חוויה שהיא מתאימה לכל אתר ואתר, לתת את החוויה שמתאימה לו גם מבחינת השפה הגרפית, גם מבחינת התוכן. מה גם בפייסבוק? יש פה, אפשר לראות תמונות של פייסבוק, את התמונות מפייסבוק. יש לצפות הולו בארץ, יש VPN ויש פרוקסי, ומי שרוצה שימצא איך. הולו אגב זה החברה שאנחנו בקסח איתה כבר תקופה די ארוכה. אז יש המון אפליקציה, יש המון תכנים, הייתי שמח עם הקהילה, אנשים שמתעניינים בעצם, יקחו את בוקסי, יפתחו אפליקציה, יש לנו SDK מתועד, תכנים לארץ, אנחנו פשוט לא מספיקים לעשות את הכל, עשינו גם תחרות לא מזמן של פיתוח אפליקציות, אשמח מאוד לראות את ויינט ואת ערוץ, את רגע עם דוגי מערוץ 23, ואת כל הדברים האלה בתוך בוקסי. סליחה? סליחה? את מה? את מה? איך קונים את מה? קופסה לבנה. אייסר מוכרים קופסה שנראית שונה, אבל נקראת אייסר ריבו, לפי דעתי. עוד שאלות לפני שמעיפים אותי מכאן? מה המוטיבציה המסחרי? כאילו, מה הבסיס המסחרי שעומד מאחורי ה... הבסיס המסחרי, זאת אומרת, איך עושים כפת? זאת השאלה? אתה אמרת שלקחת קוד פתוח והפכת אותו לחברה. כן. מה אתם צופים שהוא יהיה... מה שהכניס לכם את ההכנסות? מה שהכניס לכם את ההכנסות זה יכול להיות כל מיני פרסומי אלמנטים של הסכמי תוכן. זאת אומרת, אם אני אתן לך, יש תוכן שהוא בתשלום, למשל MLB, ה-Major League Baseball, שאפשר לספורט פה בבוקס, זה שירות בתשלום. בוקס יכול לקבל חלק מההכנסות על המעניינים של התוכן הזה. זאת אומרת, בנדלים על כמה אזורי תוכן. עכשיו, נטפליקס, שירותים שפחות מקורי בארץ, זה בסדר הזכרתי לך. לצפות בתור הקטלוג האדיר של נטפליקס, כמו 9 דולר לחודש. אבל אתם יכולים לעשות מה ש... איך קוראים לזה? נטפליקס נותנים את זה דרך ממשקים של קונסולות של משחק, אז במקום זה אתה... טוב, אז נגמר הזמן, אני רוצה לשאול אותי שאלה, מוזמן לתפוס אותי אחרי זה. תודה.